ואם אנחנו לא נתעורר עכשיו ונתגייס במלוא כוחותינו, אנחנו נמצא את עצמנו במצב שיהיה מאוחר מדי. להעלות יצירה שלנו באש זה להקריב אותה. והפעולה הזאת, שהיא מאוד קשה לנו, היא לא אלימות כלפי חוץ, היא אלימות כלפי פנים, היא נועדה להמחיש את עוצמת הכאב שאנחנו מרגישים מול הדבר הזה שמתקרב אלינו. אומנות לא יכולה להתקיים ברגע שמישהו מלכלך אותה, והדבר הזה הוא תינופת. הוא תינופת לא בגלל שאומנים לא נאמנים. אומנים כן נאמנים, אבל אומנים נאמנים לאג'נדה עצמאית. ברגע שמישהו מנסה להכתיב לך למה להיות נאמן, זאת כבר לא אומנות, זאת פרופגנדה.